Kennst du das? Den Bushido? עקפתי אבל את הקו הזה. לא רואים אותו. אני אשמע 3 דקות. עידן, אתה בסרטון? עידן, ראית? קניתי את הסקין הזה. תראה איך אני משחק איתה. עידן, תראה עידן, הנה מישהו, עידן. מה איזה רמה, יועידן, ראית? הרג אותי. כן, ראית? יאללה. הפסדתי אבל. יאללה, כנסו אליי. טוב, אני סוגר את הלייב. סגרתי את...